יש בת שיכולה להיות טייסת קרב טובה, זה כבר מוכח. השאלה אם שווה להשקיע בכמות כזאת של מיונים והדרכות, כי אחוז ההצלחה של הבנות, סטטיסטית, הוא נמוך יותר. אני מרגיש כן, שההשקעה הזאת כרגע היא, לפי התוצאות, היא לא שווה. מצד שני, אני חושב שזה מאוד חשוב שיהיו. אז אני חושב שכדאי לעשות, אם כבר עושים, לקחת עוד צד אחד הלאה ולדאוג שהם יצליחו. אני חושב שכל ההחלטה הזאת של לקחת בנות ולהביא אותן לקורס טייס, זו החלטה בכלל חברתית, החלטה של שאנחנו רוצים להיות חברה שוויונית. זו איזושהי אמירה שבנות ונשים הם לא פחות מגברים, אני מסכים עם זה. הקטע הוא מהסדרה הטייסות של יס דוקו, ערוץ יס דוקו ואדיבותם. כן, עירית, אומרים פה הטייסים במילים אחרות, זה לא מצדיק את המאמץ, אנחנו עושים את זה למען השוויון החברתי. כן, אתה רואה אנשים טובים שהם רוצים להיות בסדר והם רוצים לקיים את ערכי השוויון ואומרים להם שצריך לעשות את זה, ובגץ אליס מילר, הוא מכריח אותם לעשות את זה ולפתוח לנשים תפקידים שגם אם נשים בסופו של דבר יכולות להגיע אליהם, כמו שהם בעצמם אומרים, המיונים, הם אחרים צריכים לעשות להם הקלות, הם לא יודעים לקרוא אותם נכון, אחד מהם אומר, הם נורא נורא רוצים לקיים שוויון במקום שהם בעצמם יודעים וראו, ואחרי שבדקו וניסו, א', אין שוויון, וגם לדוג את המעט שמתאימות לזה, צריך הליך מיונים כל כך שונה ומדוקדק ויקר בשביל לעלות בחקה. אבל אני חייב לשאול אותך, אני חייב... אתה רואה איך אנשים טובים נופלים קורבן לשקר השוויוניסטי. אני בא ואומר, אבל עדיין, את לא יכולה להכחיש, למשל אחת הטייסות הכי גדולות בהיסטוריה של התעופה, שנקרא השושן הצחור, היא הייתה טייסת יהודיה רוסיה בצבא האדום, שהפילה, זאת אומרת, אז הנה הוכחה. זה מיתוסים של סובייטים, אני במקומך הייתי קצת חושדת באמת שלה. כן, זה ליגיה, לא זה אמיתי הסיפור שלה. זה אמיתי. שני דברים צריך להגיד. אחד, צריך לשבח פה את חיל האוויר, שבניגוד לחיל רגלים, לא מוריד את הרף לנשים, אלא רק... כן, הוא אומר את זה. לא, לא, לא הבנת, אף אישה, כל הסיפור בכתבה, מי שקרא את החומר והבין, והבין, אז ראה שהנתונים, של נשים שם מאוד מאוד נמוכים ולא מתגייסים, כי חיל האוויר לא מוריד את הרף, ולכן הרבה מאוד נשים לא עוברות, וכתוב שככה, כי רק אישה שיכולה לעבור צריכה לעבור. הדבר השני צריך לשים לב, היום התקדמו הרבה קצינים בצה"ל, הרבה קצינים, לא שמעתי אף כל קריאה, אף קצינה לא התקדמה, רק גברים, אף אחד לא מכיר את הרמטכ"ל, וציפיתי שריקלין, כנציג אנשים פה, יגיד, איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות שלא קידמתם שום תת-אלוף? קודם כל, אני חושב שזה חמור מאוד, אני מסכים, ידידי זלגר. אני רוצה להגיד לך, מי ששמע, חבר אפילו, מי ששמע את מה שהקצין הזה אמר, הוא באותו משפט סותר את עצמו מיני הווה, אני נורא מצטער. הוא מצד אחד אומר שהן שוות, ומצד שני אומר, לא, זה חשוב לנו לקדם אותן, הן לא שוות. אני מסכים בזה עם עירית. אני חושב שאישה שהיא טובה בטייס צריך לתת לה לטוס. אני חושב שאישה בכל דבר. אבל מה שקורה היום, הצבא ויתר על ערך הניצחון. לא בטייס. גם בחיל האוויר. חברים, לפי מה שהוא אמר, גם בחיל האוויר. ולצערי הרב, אנחנו עוד נשלם על זה מחיר כבד, על זה שהשוויון החליף את הניצחון. גם ראיתם איך הם עגומים שאומרים, לא, חשוב שהם יהיו, חשוב שהם יהיו. אני לא אקח אותך למקום שנוח לך, שתדבר על שוויון וכו', אני אקח אותך לשאלה, באמת, יש פה שני ערכים שמתנגשים. השאלה היא בשביל לתקן את המציאות באופן אפלטוני, להביא שוויוניות וכו', שלעולם לא תהיה, אתה יכול לסכן את עצמך, נניח? לא, לא מסכן את עצמך. יש מי שיגיד שכן. יש מי שיגיד, זכותו להגיד, אז הוא מדבר שטויות, אני אומר שהוא מדבר שטויות. מה שקורה כרגע, וזה הבחור השני שאמר את זה, אמר את זה בצורה הטובה ביותר. זה עולה לנו יותר כסף, יש פחות מהן שמגיעות, אנחנו ממשיכים לנסות, הן יגיעו. ערך השוויון הוא ערך חשוב, זה צבא העם. כשזה יהיה צבא,